כן, אז כתוב ככה, נתחיל מהבבלי. תניא, היה רבי מאיר אומר, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך? יש כל מיני הסברים מפרשים, איך לומדים מכאן? על 100 ברכות? מה? 100? יש כל מיני פירושים. כל פנים, אומר רבי מאיר, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, שנאמר, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך. חייא אברי דרבא, בשבתא וביום טובי, הרי איך אנחנו מגיעים ל100 ברכות? הדבר שהכי מקרב אותנו ל100 ברכות הוא מה? 18. תפילת 18, שכמה ברכות יש בה? 19. 19, זה כבר דיברנו, נכון? אז לכן בשבת, כשאין לך תפילת 18, אז מה עושים עם 100 ברכות? אז רבי אמר בשבתא וביום טרח וממלא, הוא היה טורח ומלא, ואחרי כל מיני מגדים וכל מיני דברים כאלה, עוד ברכות ועוד ברכות, בשביל להגיע ל100 ברכות בכל יום. ככה אומר הירושלמי, הבבלי, מסכת מנחות, דף גם. בסדר? דף מ"ג עמוד ב'. בטח ראיתם ביפה עיניים. בדקתם ככה האם הדבר הזה מופיע בירושלמי וכולי. ובטח ראיתם מה שהוא כותב. כן, בואו נראה מה כותב פה היפה עיניים. 100 ברכות. אחי נמי בירושלמי סוף ברכות בשינוי. על שם רבי מאיר כבכאן. זאת אומרת, גם שם זה מופיע בירושלמי בשינוי. מעניין מה השינוי, לא? מעניין או לא מעניין? גם חסם במעניין. אבל איזה תורה, זה מעניין. לא רק מעניין. אז בשינוי, על שם רבי מאיר, זאת אומרת, גם פה וגם שם זה שם רבי מאיר, אבל יש לנו קצת שינוי. טוב, מה השינוי? בואו נבדוק, הוא אומר בירושלמי סוף ברכות. תכף זה הגיוני שהממרה הזאת תהיה בסוף מסכת ברכות. למה זה הגיוני? עכשיו למדת על ברכות כי מה? עכשיו למדת על ברכות, אז עכשיו אתה צריך לדעת כמה ברכות אתה צריך. בשביל שתדע כמה ברכות אתה צריך, אתה אומר. מה, אתה אמרת משהו? פתאום, הוא מתחבר כבר על כל הברכות. כן, אני חושב, למה דווקא בסוף ברכות, אבל לא באמצע מסכת ברכות? זה פרקטית, אם אתה צריך בפועל. מה? זה כאילו מעשייה פרקטית, למה... למה עושים? אני צריך לדעת למדתי איך עכשיו לברך, על מה רק אחר כך אני יכול לדעת כמה כדאי, כן. כמה צריך. אני חושב שזה בסוף מסכת ברכות, כי זה... מה שנמצא בסוף מסכת ברכות, הוא בעצם משהו ככה, השקפה כללית, נכון? תמיד שעושים סיום. אז מדברים ככה, משהו ככה קצת יותר כללי. את הלימוד ככה של פרט אחרי פרט, סוגיה אחרי סוגיה, עניין אחרי עניין. ויש ככה, בסוף מסכת ברכות, בסוף יש לנו ככה קצת השקפה כללית על נושא של ברכות. לכן אני יודעתי זה קשור דווקא לסוף מסכת ברכות. יש פה כמה ממרות מרבי מאיר. בכל מקרה, בואו נראה מה כתוב אפשר לסוף מסכת ברכות. כתוב פה ככה. תניא בשם רבי מאיר, אין לך אחד מישראל שאינו עושה 100 מצוות בכל יום. כן? אין לך אחד מישראל שאינו עושה 100 מצוות בכל יום. מה הכוונה שאינו עושה 100 מצוות בכל יום? שבעצם שאינו מברך 100 ברכות בכל יום. כן? הוא קורא פה לכל ברכה, הוא קורא מצווה. ואז הוא אומר, קורא את שמה, הוא מברך לפניה ולאחריה. ואוכל את פיתו, הוא מברך לפניה ולאחריה. הוא מתפלל 3 פעמים של 18. וחוזר ועושה שאר מצוות, מברך עליהן. כן? אז אומר רבי מאיר, אין לך אחד מישראל שאינו עושה 100 מצוות בכל יום. יש הבדל בין הבבלי לירושלמי? יש שינוי כמו שאומרים יפה עיניים? כן. מה? בין מצוות לברכות. אז אחד שבאמת ברכות ומצוות. ירושלמי זה אבא אמינא שכולם כאילו עושים הכל. למה אתה אומר אבא אמינא? כאילו אין לך אדם אחד מישראל שאינו עושה 100 מצוות. ברור שכולם מתפעלים 3 פעמים 18 ומברכים וקוראים את שמע וכו'. ולעומת זאת, בבבלי זה כזה, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. כן. כי זה איזושהי ציווי כזה, תקשיב, אתה צריך לעשות הכל כאילו. יופי. בבבלי בירושלמי אין שאלה כזאת מלכתחילה. הייתי אומר אולי שאלה כזאת, האם זה הלכה או אגדה? האם הדבר הזה של 100 ברכות בכל יום זה הלכה או אגדה? לפי הבבלי לפעמים שזה הלכה. לפי הבבלי הלכה. חייב אדם, נכון? לברך 100 ברכות בכל יום. ולפי הירושלמי,
אין לך אדם מישראל, תדע לך, אין לך אדם מישראל שאינו עושה 100 מצוות בכל יום. זה אגדה? זה לא מדובר פה על חובה הלכתית, אתה חייב 100 ברכות בכל יום. אלא, עכשיו, איך זה קורה שאין לך אדם מישראל שאינו עושה 100 מצוות בכל יום? איך זה קורה? קורה בגלל על ידי מה זה קורה? על ידי הברכות שחז"ל תקנו לנו ברכות. תקנו לנו בעיקר ברכות של 18. כמו שאמרנו, בעצם עיקר הנפח של 100 ברכות בכל יום זה בעצם התפילת עמידה, כפול 3. ועוד כל המצוות, אדם אוכל, וקריאת שמע. בעצם עיקר 100 ברכות שמוזכר פה זה בעצם קריאת שמע, תפילה ואכילה. מה זה מזכיר לכם? לי זה מזכיר את מסכת ברכות. מסכת ברכות עוסקת במצוות קריאת שמע, פרקים בראשון שני ושלישי, מצוות תפילה, פרקים רביעי חמישי, וברכות שישי, שביעי, שמיני, תשיעי. כן? המסכת ברכות היא בעצם מסכת ברכות. עוסקת בברכות. איזה ברכות? ברכות של קריאת שמע, אחרי זה ברכות של תפילה, ואחרי זה ברכות של אכילה. זה בעצם עיקר 100 ברכות. יש לנו גם את הכיסא, יש לנו כמה ברכות. אבל זה בעצם, בבבלי זה ציווי. אתה חייב, לא 100 ברכות בכל יום. הנפקא מינה דרך אגב. שמה שכתוב בבבלי, שבשבת צריך לטרוח ולמלא את 100 ברכות על ידי כל מיני דברים, זה לא כתוב בירושלמי. ומה יעשו בירושלמי בשבת? בירושלמי בשבת הם הלכו לפחות. העיקר העניין, בירושלמי לא מודגש העיקר העניין שבעצם אתה צריך ככה 100, רגע, ספור את 100 וכו', אלא העיקר העניין שבאמת, המצוות בעצם מקיפות, המצוות, הברכות, שם השם, מה זה ברכה? ברוך אתה השם. שם השם מקיף אותנו בעצם בכל החיים. יפה. אתם יודעים, תמיד טוב לעיין גם, אחרי שלעיינת בבבלי, בירושלמי, מה השלב הבא? לעיין במה? כן? מה? רמב"ם. רמב"ם זה בסיס. במיוחד שאתה רוצה ללמוד את הדברים, ואתה שם לב ככה העניין של בבלי וירושלמי ולשונות ולהבדלים, אז מאוד כדאי להם ברמב"ם, כי הרמב"ם גם שם לב לדברים האלה מאוד מאוד, והוא מאוד מאוד מדקדק בלשון. הרבה פעמים הוא מביא את הירושלמי, לפעמים פוסק גם מהירושלמי, אבל גם אם הוא לא פוסק מהירושלמי, הוא משלב אותו ככה את הסגנון שלו, בהלכות ובהקשר וכו'. לכן הרמב"ם מאוד מאוד קשור ללימוד ולהבחנה הזאת שבין התלמודים. ואז אני רוצה לחפש את ההלכה ברמב"ם, שחייב לעבור 100 ברכות בכל יום. מה אתם ממליצים? איזה ספר איזה הלכות אני אקח? איזה הלכות? תפילה פרק. רמאי. כן, אבל מה אתם הייתם ממליצים להיות אתם מסתכלים בדף? ברכות. אני ככה חשבתי, אני אגיד את האמת, לא יודע אם להגיד אולי זה שנה רע על עצמי, אבל ככה חשבתי, חשבתי שזה בהלכות ברכות. חיפשתי. ובזכות זה... דרך המשפט. כן, אין משפט, נכון. ובאמת, זה קצת הפליא אותי בהתחלה. ציפיתי שזה הרמב"ם יכתוב את זה בהלכות ברכות. זה הדבר הכי בסיסי, 100 ברכות בכל יום. זה ממש, הייתי אומר, זה משפט סיכום להלכות ברכות. מאוד ציפיתי שזה יופיע בהלכות ברכות, אבל בפועל זה מופיע בהלכות תפילה. מה שאת מחדד את ההקשר למסכת ברכות. נכון. אבל כשעיינתי בדבר, מצאתי שזה מכוון ביותר. כי הרמב"ם בהלכות תפילה, בעצם, הוא כותב כך. הוא אומר, מצוות עשה, התחיל ככה, הבאתי מפרק א', מצוות עשה להתפלל בכל יום, שנאמר, ועבדתם את השם אלוהיכם. ועבדתם את השם אלוהיכם, איזוהי, המנביאי השמוע למדו, שהעבודה זו היא תפילה, שנאמר, עובדו בכל אוהבכם, אמרו חכמים, איזוהי עבודה שבלב, זו תפילה. אז התפילה זה עבודת השם. ואין מניין הבאות תפילות מן התורה, ואין משנה התפילה הזאת מן התורה, ואין התפילה הזמן קבוע מן התורה. בעצם התקנה של תפילה, זה חז"ל תקנו על בסיס הפסוק, הציווי, ועבדתם את השם אלוהיכם. איזו עבודה שבלב זו תפילה, איך זה קשור לתפילה? בתפילה אנחנו בעצם, מה פירושו אנחנו עובדים את השם? איך אנחנו עובדים את השם בתפילה? מה עבודת השם בזה? מה אנחנו עושים בתפילה? איך? מבקשים לנו דברים. אז מה זה עבודת השם בזה? מה עוד אנחנו עושים בתפילה? זה קורבנות. מה עוד אנחנו עושים בתפילה? מה אתם מבקשים? מה עוד אנחנו עושים בתפילה? מודיעים את הקורבנות שלכם. שימו לב, מה אומר הרמב"ם? סיכמנו הרי שתפילה זה בעיקר תפילת 18, זה בעיקר בעצם, תפילה זה בעצם סך של כמה ברכות, 18, 19. אז הרמב"ם, כשהרמב"ם מדבר על ברכות, כן? הרמב"ם כותב ככה.
כמה סוגים של ברכות יש? מה אתם אומרים? סוגים של ברכות? סוגים של ברכות, איזה סוגים של ברכות? איזה סוגים יש שם של ברכות? ברכות השחר. יש ברכות ברכות הנהנים, יש ברכות המצוות. ויש ברכות המצוות, ברכות התפילה. ויש ברכות התפילה, בסדר? ברכות התפילה. זה לא, ברכות מצוות. לא, זה כל... טוב, או שזה ברכת המצוות, או שזה מה עוד יש? ברכות יש ברכת המצוות, מברכים שעושים מצוות. יש ברכות הנהנים, זה אכילה והכל. ויש תפילה, בסדר? ויש מה עוד? למדנו את זה בקידושין. ברכות נכון, זה קשור לקידושין, הברכה שמברכים על קידושין. ברכה שמברכים על קידושין, מה זה? כאילו למדנו... שקידשנו מצוותיו וציוונו לאריות ועשה לנו את הארצות והטיל לנו תמצאות לנו ידי חופה וקידושין. האם זה ברכת המצוות? לא בדיוק כמו שמברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. זה נקרא ברכות השבח. נכון? יש ברכות השבח. יפה. אז הרמב"ם שימו לב, הרמב"ם כותב ככה. לא? תראו, נמצאו, תקשיב, הוא אומר הרמב"ם ככה, בתחילת הלכות ברכות. נמצאו כל הברכות כולם 3 מינים. ברכות ההניה, כן, ברכות הנהנים, ברכות המצוות, וברכות הודאה שהן דרך שבח והודיה ובקשה, כדי לזכור את הבורא תמיד וליראה ממנו. שימו לב, כמה חלקים המנה הלכות ברכות, ברכות המצוות, ברכות ההנאה, ברכות הנהנים, וברכות השבח, ברכות הודאה, אומר, ברכות הודאה שהן דרך שבח והודיה ובקשה. ברכות הודאה שהן דרך שבח והודיה ובקשה. למה הוא מוסיף פה את המילה בקשה? קודם כל, איפה התפילה נכנסת? האם ברכות הנהנים, או ברכות המצוות, או ברכות הודאה? הודאה שהן דרך שבח והודיה ובקשה. לכן הרמב"ם כתב פה את בקשה, כי בעצם המצוות של, נגיד, ברכת ברך עלינו. חלק מאוד מרכזי בברכה פה, זה בקשה. הרמב"ם כלל את זה בחלק של ברכות ההודאה. למה? לפי הרמב"ם ברכות התפילות, כי התפילה היא חלקה הודעה שיש במצוות. הרמב"ם מגדיר את ברכת התפילה, כברכות הודאה. ברכות הודאה. כשהוא אומר שזה ברכות הודאה שהן דרך שבח והודיה ובקשה. למה הוא מגדיר את ברכות התפילה? דרך אגב, בחלק מהראשונים זה הפריע להם. זה לאבוד הרם, כאילו זה ספר אחד מהראשונים בתפילה. הוא למשל זה קצת הפריע לו. ולכן הוא כותב שיש 4 סוגי ברכות. ברכות הנהנים, ברכות המצוות, ברכות השבח וברכות התפילה, בבקשה, בדיוק. הוא אומר ככה, ברכות התפילות, שזה בעצם ברכות של בקשה, ברכות המצוות, ברכות הנהנים וברכות השבח וההודאה. זה הפריע לו, כי הוא תפילה, מה אתה שם תפילה בברכות ההודאה? כמו שאלתי לך, מה זה מתפילה? אמרת ישר מבקשים. הרמב"ם לא רואה את זה ככה. הרמב"ם תפילה בעיקר זה עבודה, עבודה זה לשבח את הקדוש ברוך הוא, לפנות אל הקדוש ברוך הוא. מה? מה אתה אומר? בדיוק, למה הוא עושה את זה אחרון? כי באמת, הוא רצה לרמוז שברכות התפילות, שהן דרך בקשה, הן גם חלק בעצם ממצוות, כאילו הוא שם את זה בסוף, כי זה כאילו הרמב"ם מריח שיש פה קצת קושיה, הרמב"ם מריח כבר את אבוד הרם, שהוא יגיד, רגע, איפה אתה שם את התפילות? אם הייתי אומר בקשה והודעה, זה נשמע סבבה יותר. בסדר, אבל יש ברכות שבאמת יש להם חלק חשוב בהן זה בקשה. הרמב"ם רצה לרמוז לך שהברכות האלה של בקשה הן חלק מברכות ההודעה. להגיד לך שתפילה זה עבודת השם, עבודת השם זה לשבח את הבורא, זה לפנות אליו ודבר איתו. זה העיקר בתפילה. רק שהקדוש ברוך הוא רצה שנדבר איתו, אז מה הוא עשה? עשה אותנו כאלה שמה? אם אתה רוצה שהבן שלך ידבר איתך, מה תעשי? תראה לכם שיטה? תראה לכם שיטה? הוא צריך משהו. תראה לכם, בדיוק, תראי לו. הוא צריך, נגיד, כל יום יש לו שיעור נהיגה. יש לו 3 שיעורי נהיגה בשבוע. קפיצים אותו. אפשר להקפיץ אותו. בוא נגיד שאתם משלמים את הרישיון, בסדר? אז גם אתם משלמים את הרישיון. תביא לו כל פס, תביא לו כל פעם אחד. בדיוק, תן לו כל פעם. תן לו, ככה עכשיו, כמה שעולה שיעור, כמה 200 שקל. אבל יש לי עוד 3 שיעורים בבא. כל שיעור יבוא אליך. הוא זקוק לך, הוא צריך אותך, כן? אז תקבוע את הלכות. נראה לי שזה יעבוד יותר טוב. העניין אז אין לו זמן, הוא עסוק, חברים, כן? אז לכן הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כאלה שזקוקים לו מאוד, ואז אנחנו מבקשים, ברך עלינו, פרנסה. אדם באמת מרגיש עד כמה שהוא זקוק לפרנסה, זקוק לזה.
ומתוך כך הוא מברך גם את הקדוש ברוך הוא ומשבח אותו. אתה לא יכול לבקש בלי לשבח. א', בשלוש ברכות הראשונות אתה משבח, וגם כל ברכה בעצם עיקרה היא שבח. מה עיקר הברכה? ברוך אתה השם, מברך השנים. כן? כל ברכה, מה הופך את הברכה לברכה? מה הופך את 18 ל-18? 18 פעמים שאנחנו אומרים ברוך אתה השם, מברך השנים, קבץ נדחי עמו ישראל. כן? אז ברמב"ם התפילה זה עבודה שבלב. עבודה זה לפנות על הקדוש ברוך הוא ולדבר איתו ולשבח אותו. זה אומר, ולכן התפילת 18 בנויה גם מברכות, בנויה משבחים והודעה, שמשולבים בהם בקשה. ואני אשאל לכם מה העיקר בתפילה, לפי הרמב"ם, ברור שלפי הרמב"ם העיקר בתפילה זה השבח, זה ההודעה. בפרק ז' בהלכות תפילה, אומר הרמב"ם, זה יש לפניכם, נכון, אומר הרמב"ם בפרק ז' בהלכות תפילה, כשתקנו חכמים דברי תפילות אלו, תקנו ברכות אחרות לברך אותן בכל יום, אלו הן. ואז הרמב"ם מונה איך בדיוק יש, איך בדיוק תקנו 100 ברכות. בדיוק 100 ברכות. אחר כך שהוסיפו עוד ברכה ב-18, למשל, אומר הרמב"ם, או הוסיפו עוד ברכה בברכת המזון, אז כבר זה הוסיף, היה עוד יותר מ-100 ברכות. אבל הרמב"ם מונה איך יש בדיוק 100 ברכות. שתקנו חז"ל, באנשי כנסת הגדולה, שתקנו את הברכות, תקנו 100 ברכות. אז הרמב"ם בעצם אומר שהברכות, 100 ברכות בכל יום, זה הרחבה של מה? הרחבה של מצוות עבודת השם, שזה בעצם מצוות התפילה. בעצם מצוות התפילה היא בעיקר, לכן 100 ברכות זה בעיקר התפילות, אבל גם כל החיים שלנו עוטפים בברכות. בעצם רואים שבעצם מצוות התפילה ברמב"ם היא בעיקר שחרית ומנחה וערבית, אבל היא גם, כל הברכות שאנחנו מברכים זה גם חלק מעבודת השם, שזה קשור למושג של תפילה. אז למה הוא לא שם את זה בעבודת השם, כאילו? את מה? הרמב"ם חלק של עבודת השם ממש. לא הבנתי. ברכות תפילה זה עבודת השם, מה הפירוש? זה בתוך, יש לו חלק של עבודת השם. יש דעות, יש הלכות דעות, לא יודע, אבל אין הלכות עבודת השם. יש הלכות עבודת השם זה תפילה, כי התפילה זה עבודת השם. אז בקיצור ראינו ש100 ברכות זה משהו קודם כל מאוד בסיסי. רואים ברמב"ם שבעצם תקנת 100 ברכות זה בעצם תקנה של עבודת השם, לעבוד את השם. לעבוד את השם זה בעצם 100 ברכות. כאשר בבבלי זה בא לך בצורה של ציווי. אני רוצה שתעבוד את השם, זה אומר לך תעבוד את השם, אתה חייב. זה בא בצורה של ציווי והכרח, וכביכול בצורה הלכתית שמכריחה אותנו לברך ולעבוד את השם. בירושלמי בעצם בנו איזושהי מסגרת של חיים, חז"ל בנו איזושהי מסגרת של חיים, שבה אתה אוטומטית אומר 100 פעמים ביום ברוך אתה השם. בשבת, באמת לא צריך, לפי ירושלמי, בשבת משהו שלא צריך לברך 100, אתה לא, קודם כל לפי גם ביום חול אתה לא חייב לברך 100 ברכות, אתה כבר מברך 100 ברכות. לפי ירושלמי אפשר להבין שבשבת אתה באמת לא מברך 100 ברכות. אם אין בשבת אתה גם מניח תפילין. בשבת אתה כבר חי באיזושהי אטמוספירה רוחנית עליונה יותר. וממילא אתה פחות זקוק ל100 ברכות, ואתה מברך אולי פחות. כן, אבל באופן כללי התקנה זה לא הלכה שאתה חייב לברך ברכות, כי מכריחים אותך, זה הכרח, הנהגת ההכרח. יש מושג כזה בפנימיות שהנהגת ההכרח זה הנהגת הגלות. בגלות, למה קיימנו מצוות בגלות? לא יודע למה, חייבים, מה? כן? מישהו שאל את עצמו בגלות, למה לקיים מצוות? למה יש מצוות ציצית? למה ההלכה היא ככה וככה? מישהו שאל את השאלה הזאת? לא. מה? כדי לא להיות מנודה. יכול להיות. זה כמו שבפיזיקה, מישהו שאל את השאלה, כתוב, ראיתי אחד מהאחרונים כותב שזה כמו בפיזיקה, בפיזיקה אתה לא עושה כמו שאלה, למה? אתה עושה כמו שאלה, איך הדברים בנויים? נכון? אז במגע יש כוח משיכה. יש כוח כזה, יש כוח כזה, נוסחה כזה, נוסחה כזה. אז גם בגמרא, כשאנחנו לומדים גמרא, אנחנו לא מנסים עכשיו לברר למה. אנחנו מנסים לברר מה ההגדרה, שנדע גם איך לשייך את זה, איך ללמוד דבר מדבר דבר וכו'. בגלות לא שאלנו את עצמנו למה, זה ככה בגלות, לא שאלנו למה. בארץ ישראל אומר הרב קוק, אחד החידושים הגדולים של ארץ ישראל, שאנחנו רוצים להבין. לא כשאנחנו רוצים להבין, בלי שאנחנו מבינים, אנחנו לא מוכנים לעשות. צאו מה שקורה בחוץ. כן, ציבור שלם בעם ישראל, מנותק מתורה, בגלל הרב קוק מסביר שזה בא מתוך זה שרצו להבין ולא יכלו להבין, כן? אז בגלות שלנו לא שאלנו את עצמנו למה. זה היה כזה משהו שככה עושים. באים לארץ ישראל, לדור של הגאולה, פתאום אנחנו מתחילים לשאול את עצמנו שאלה שלא שאלנו את כל הזמן, למה? רוצים להבין. אז בארץ ישראל החיבור עם הקדוש ברוך הוא מציאו חיבור יותר טבעי, יותר עמוק, אנחנו מבינים, יותר חיים אותו. בגלות החיבור יותר הכרחי, יותר הנהגת ההכרח. אז גם פה 100 ברכות בכל יום רואים את הדבר הזה. בגלות אנחנו חייבים, מוכרחים, זה ציווי, תברך, תעבוד את השם. ומה זאת בארץ ישראל? זה מציאות טבעית
פשוט אנחנו בחיים שלנו חיים את הדברים, ובעצם התקנה של 100 ברכות בגלות הייתה תקנה של חיוב, ככה זה מובא בבבלי, ובירושלמי זה תקנה שבעצם בונה איזושהי מערכת חיים כזאת, שבה אנחנו כל החיים סובבים סביב עבודת השם. מה אתם אומרים? מסכימים?